יש לי בחור ששלח לי פוסט של איזה שייח' מקטר. הוא כתב, סבא שלי רכב על גמלים, אבא שלי רכב על כרכרות, אני רכבתי על מרצדס, הבן שלי רוכב על לנד רובר, אבל הנכד שלי או הנין שלי יחזור לרכוב על גמלים. אז שאלו אותו למה. הוא אמר, כשאדם עובד קשה להשיג את מה שהוא השיג והוא המתין לקבל את מה שהוא יקבל, אז הוא העריך את מה שיש לו, וההערכה שהייתה לו הגבירה לו את הרצון לשאוף להשיג עוד. וככה היו לפניי, אבל אחריי הם כבר קיבלו הכל בקלות, וברוב שקיבלו הכל בקלות הם התקלקלו עד לרמה שבלי כלום יישארו. ילד שמקבל בחוץ בחינם בקלות לנד רובר ובא לו בקלות בלי להתאמץ, זה גם אחד שאחרי חברה ועוד חברה ועוד טיול ועוד מסיבה, זה גם יעשה סמים וימות ממלת יתר, כי הכל בא לו קלות, כי מה שבא בקלות הולך בקלות, מה שלא המתנת לו יברח לך, אבל מה שהמתנת לו, מה שחיכית לו, מה שהיה קצת ממנו, מה שציפית לו, מה שעבדת בשבילו, מה שהתפללת עליו, יישאר שלך. אל הנער הזה, התפללתי, אל תיגע בו, אתה לא יכול לגעת בו. נכון, אמר הלכה נגד. וכל אומר הלכה כנגד רבו, חייב מיטה. אבל אני התפללתי עליו, אתה לא יכול לגעת בו. ואתה עד שהתפללתי עליו. זה אמרה חנה לאלי הכהן, שמואל א'.